השיר הבא מוקדש לאריה שמולביץ. ראיתי בפייסבוק שיש לך חברה חדשה, אני לא מכירה אותה אבל היא נראית לי כלבה, חיוך מרושע, פלפטה אמיתית, היא תעשה ממך מטלית לניקוי אבנית. אני לא אובייקטיבית וגם קצת רגישה, אבל היא כל כך מכוערת, אתה בטוח שהיא אישה. יש לה שיני סוס וגם מקצת בטטה, שחורדינית מזויפת זה הכי טוב שמצאת, בהמה ב2 שקל עושה לך טוב, תגיד כפרה ראית אותה מקרוב. אני לא אובייקטיבית וגם קצת מקנה, אבל לא מעכלת שבחרת בה. אז לך תחיה עם הסוסה שלך, אני אעזוב אותך בשקט, דברים שרואים מכאן לא רואים משם. זאת אומרת, היא צ'חלה, אני רק אומרת, מר אריה שמולביץ